כפר הנוער ויצו נחלת יהודה הוא פנינה ירוקה בלב העיר ראשון לציון. אנחנו מחנכים למצוינות ולהישגיות, וגם לערכים של מנהיגות, התנדבות, עבודה, אהבת האדם והארץ. הכפר כולל בית ספר שש שנתי, מזין עד י' ב', פנימיה חינוכית מצוינת ועוטפת, ומשק חקלאי מתפתח וייחודי. בית הספר ויצו נחלת יהודה, בית הספר השש שנתי, הוא בית ספר מאוד מאוד מיוחד, וכולם פועלים פה כך שהתלמידים יוציאו לפועל את מה שטמון בהם בפנים, בפוטנציאל שלהם. וזאת באמצעות שיפור ההישגים, סביבת לימודים תומכת ואוהבת. ואם נסתכל בארבע שנים האחרונות, נראה שבית ספר עשה קפיצה מדהימה מ-29% ל-88% זכאות לבגרות, ואף נבחר למקום השלישי בעיר כבית ספר בעל ההישגים הטובים ביותר. בפנימיה שלנו יש הרבה מאוד פעילויות, הרבה מאוד חוגים, הרבה מאוד פעילות בלתי פורמלית, ויש פה בעיקר תחושה של משפחה, של ביחד. חניכים מאוד מאוד מחוברים אחד לשני, הצוות מאוד מחובר לחניכים, ובסופו של דבר כשהם מסיימים פה את התהליך, הם יוצאים לשנת שירות, למכינה, לצבא, לפיקוד בצבא, לקצונה, והם מתחילים את החיים עם הרבה מאוד כוח, עם הרבה מאוד חוזק והרבה מאוד כלים שהם רוכשים פה במהלך השנים. בצוות של הפנימיה יש צוות רב מקצועי שכולל מדריכים, עובדות סוציאליות, שינשינים שמתנדבים פה לעשות שנת שירות ומורות חיילות. כולם ביחד עוזרים לחניכים שלנו להגיע למטרות שלהם ולהגיע ליעדים שאותם הם רוצים להשיג. אצלנו מחנכים באהבה ונותנים משמעות להווה ולעתיד של הילדים. באת לנחלת, הגעת למקום הנכון.